מרדכי מוטי יוגב, מחויב יותר. אני עידית סילמן, אני מחויבת לנשים. אורית סטרוק, אני מחויבת לארץ ישראל. אני יוסי כהן, אני מחויב ליותר ביטחון בדרום. אלן, זה יונתן דובו, אני מחויב לצעירים ולתרבות. אופיר סופר, אני מחויב ליותר תעסוקה בגליל. מירי אברג'ל, אני מחויבת לגיור. דודי בן ציון, מחויב לחיילי המילואים. אורלי רפפורט, אני מחויבת יותר לאהבת הארץ. אני עמיחי אליהו, אני מחויב למסורת. למען עם ישראל, לתורת ישראל. אזור הציונות שלנו. לחיבורים בדתיים וחילוניים. למערכת בריאות שוויונית. לתת יותר הזדמנויות לצעירים וצעירות. כי כולנו פשוט יהודים. אני מחויבת. מחויבת. מחויבת ליותר. מחויבים יותר. אני מחויב. אני מחויב.